שלום. בדקות הקרובות אנחנו נדבר על מצוות ארבע כוסות. מצוות ארבע כוסות היא אחת המצוות המיוחדות של פסח. זו מצווה מדרבנן, מצווה שגם נשים חייבות בה, והיא מאוד מעניינת למה המצווה הזאת דווקא בליל הסדר. המשנה במסכת פסחים אומרת, אפילו אני שבישראל לא יאכל עד שיסב ולא יפחתו לו מארבע כוסות של יין, ואפילו מן התמחוי. כלומר, אפילו אני צריך לקחת מהמצדקה בשביל שיהיה לו ארבע כוסות. ומצווה חשובה לא פחות מארבע כוסות. והגמרא מביאה בשם רבי יהושע בן לוי שנשים חייבות בארבע כוסות הללו. כלומר, זו מצווה מיוחדת שנשים חייבות בה. רבי יהושע בן לוי מסביר שהסיבה זה שאף הן היו באותו הנס. כלומר, יש איזשהו קישור. רבי יהושע בן לוי אומר שיש קשר בין שתיית ארבע כוסות לנס של יציאת מצרים. בגלל שאנשים גם היו חלק מהנס, אז אנשים גם חייבות במצוות ארבע כוסות. הגמרא שם ממשיכה וסוברת שהכוסות צריכים להיות בכוס יפה, כדי מזיגת כוס, זה נקרא. לפי ההסבר של רש"י, יש שני ממדים למצווה, לפי רבה בגמרא. גם מימד אחד של שתיית היין, עצם שתיית היין, וגם מימד שני של חירות. כלומר, יש עניין מיוחד שהיין מייצגים את החירות, את החופש. אם באמת ארבע כוסות מייצגים את היין ואת החירות, אז אנחנו יכולים פה לשאול מה העניין דווקא של המספר ארבע. אנחנו רגילים לזה שבליל הסדר ארבע מופיע בהמון הקשרים, ארבע בנים וארבע קושיות, ויש גם ארבע כוסות. אז אפשר להגיד שהמספר ארבע הוא סתם באמת ככה צריך הרבה כוסות, אז הולכים באמת על ארבע כוסות. אבל אפשר לעיין בירושלמי ולראות את ההסברים למה ארבע כוסות. אנחנו מכירים כל מיני הסברים. ההסבר הכי מוכר זה ארבע לשונות של גאולה, והוצאתי והצלתי וגלתי ולקחתי, ככה לפחות אותי לימדו בגן, שבגלל זה שותים ארבע כוסות של יין. אבל בירושלמי יש ארבעה הסברים, מעניין, ארבעה הסברים שונים, למה דווקא ארבע כוסות? והירושלמי שואל ככה, מניין לארבעה כוסות? רבי יוחנן בשם רבי בניה, כנגד ארבע גאולות. זה ההסבר באמת המוכר ביותר. אגב, הוא מוכר כי הוא מופיע בבבלי גם. לכן אמור לבני ישראל, אני השם והוצאתי אתכם ולקחתי אתכם לי לעם. הוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי. ארבע שמות של גאולה. ולכן ארבע כוסות. זה הסבר אחד. אבל הירושלמי לא מסתפק בזה. הוא נותן עוד סיבות. רבי יהושע בן לוי אומר, כנגד ארבע כוסות של פרעה. איזה ארבע כוסות של פרעה יש לנו? יש בחלומות שיוסף מפענח בבית האסורים, יש שם ארבע פעמים את המילה כוס. וכוס פרעה בידי, והשחט אותם אל כוס פרעה, ואתן את הכוס על יד פרעה, ונתת כוס פרעה בידו. יש שם סיפור על הענבים שנסחטים, ויש שם את המילה כוס ארבע פעמים. בגלל זה, הוא אומר, אנחנו שותים ארבע כוסות בליל הסדר. רבי לוי אומר, כנגד ארבע מלכויות. ארבע מלכויות שכנראה שידוע עליהם שהם ישעבדו את ישראל. ורבנן אמרי, כנגד ארבעה כוסות של פורענות שהקדוש ברוך הוא עתיד להשקוט את העולם. ואז חכמים רבנן מביאים ארבעה פסוקים, שניים מירמיהו ושניים מתהילים, שהמילה כוס מופיעה בהם ומדברים על משהו לעתיד לבוא. ארבע כוסות של פורענות שהקדוש ברוך הוא עתיד להשקוט את אומות העולם. פסוק אחד, כוס היין החימה והשקטתי אותו את כל הגויים. פסוק שני, כוס זהב בבל ביד השם. פסוק שלישי, כי כוס ביד השם ישתו כל ראשי הארץ מתהילים. וימטר על רשעים פחים אש וגופרית ורוח זלפות מנת כוסה מתהילים י' א'. אם אמרנו שהכוסות מייצגים בעצם את החירות האמיתית, אפשר בעצם לנסות להסביר שכל אחד מהטעמים, למה דווקא ארבע, הוא בעצם ברמז, הוא בא להגיד לנו מהי החירות האמיתית שבה אנחנו צריכים לעסוק בליל הסדר. תמיד אנחנו שואלים את עצמנו, על מה אנחנו צריכים לדבר בליל הסדר? האם על יציאת מצרים עצמה? אז סתם נספר ביציאת מצרים, לקרוא ספר שמות ולספר את יציאת מצרים, או שאפשר להתעסק באמת בסוגים שונים של חירויות. ואני חושבת שארבע אפשרויות בעצם בירושלמי, שארבע אפשרויות שמסבירים כנגד ארבע כוסות כנגד מה, יכול להיות שזה בא להסביר לנו על איזה חירות, על איזה גאולה אנחנו צריכים לדבר בליל הסדר.
רבי יוחנן, כנגד ארבע גאולות, ממש של יציאת מצרים, והוצאתי, והצלתי, וגאלתי, ולקחתי. הוא אומר, מה אתה צריך להתעסק בליל הסדר? בארבע כוסות האלה, איזה חירות? ביציאת מצרים. רבי יהושע בן לוי לוקח אחורה. הוא אומר, תדבר על החלומות. ארבע כוסות של פרעה, זה התחלה, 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 התחלה של, של הגאולה בעצם. זה כשעוד יוסף עוד נמצא, עוד יוסף שנמצא יוסף שנמצא בבית האסורים, וככה הוא רק מתחיל לפענח את החלומות, זה ההתחלה של הגאולה. יכול להיות שזה העניין. אולי רבי יהושע בן לוי הוא אומר, כל הגאולה, זו גאולה פרטית. אולי זו יציאת מצרים של יוסף עצמו, שהוא קודם כל יוצא מבית הכלא. זה ככה אולי רבי יהושע בן לוי. רבי לוי מדבר בכלל על ארבע מלכויות. איזה מלכויות? שבהמשך ההיסטוריה שיאבדו את ישראל. בבל, יוון, אשור, רומא. כל הארבע המלכויות האלה, זה הוא מדבר על יציאת מצרים, החירות. אנחנו לא צריכים לדבר רק על מה שהיה במצרים. רק על מה שהיה ונגמר. אנחנו צריכים לספר גם על איך יצאנו מהמצרים, מצרים של הבבל, מהמצרים של אשור, מכל הגלויות האחרות. וחכמים זה הכי מעניין. חכמים מדברים כנגד ארבעה כוסות של פורענות שהקדוש ברוך הוא עתיד להשקות את אומות העולם. חכמים באים ואומרים, אנחנו שותים ארבע כוסות בליל הסדר, אנחנו לא צריכים לחשוב על, רק על ארבע לשונות של גאולה, רק על יציאת מצרים שהייתה. אנחנו צריכים גם להסתכל על העתיד, על העתיד לבוא. על זה שלעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא ייקח את, את הכוח שלו שמתבטא בכוס היין, ובעצם יציל את עם ישראל מכל הגויים שסביבו. איזושהי חירות עתידית שלעתיד לבוא. אני חושבת שאם ככה מסתכלים, מבינים שכוס היין היא מבטאת את, את החירות האמיתית, אפשר להבין שכל אחד שמסביר למה דווקא ארבע כוסות, מסביר באמת על איזה חירות אנחנו צריכים לחשוב כשאנחנו שותים את היין בליל הסדר.